פורים השנה יוצא ביום שישי, ויש שאלה מתי אדם עושה את סעודת פורים. מצד אחד, אדם צריך לשמוח בפורים ולאכול, לשתות, יש מצוות סעודת פורים. מצד שני, אם אדם סועד ביום פורים כדבעי, אז אין לו תיאבון בסעודת שבת. יש לזה שני פתרונות. פתרון אחד זה לאכול בבוקר, ואז עד שבת כבר חוזר התיאבון. פתרון שני יש לעשות את סעודת פורים וסעודת שבת ברצף אחד. מה זה ברצף אחד? ההנחה היא שאם אדם אוכל ברצף אחד, אז הוא לא נסתם לו תיאבון. דהיינו, מתחילים את סעודת פורים ממש סמוך לשבת, תוך כדי אדם עושה מפל ערבית ומקדש, וממשיך את הסעודה באותו שולחן, באותו שולחן. אבל באמת, ההצעה הזאת היא הצעה לא מומלצת. למה לא מומלצת? כיוון שאנחנו באופן הזה לא זוכים להתפלל במניין, באופן הזה אנחנו גם לא בטוח, אדם אחרי שהתפלל במניין ויעשה קידוש, יחזור לו התיאבון, כבר יכול להיות שזה כבר יהיה. לכן העדיפות הטובה ביותר היא לאכול ביום שישי של פורים, סעודת פורים, ככל שיותר מוקדם, לפני חצות, כלומר בשמחה, בטוב לבב, לשכוח משלוח מנות, כתוב פגעים, יום שישי קצר. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו לראות עין בעין, משוב השם ציון במהרה בימינו אמן.